אריק איינשטיין, כאמור, הוא בעל המותג, והוא שר, הוא הוציא סדרת תקליטים, ארץ ישראל הישנה והטובה, הנה אתם רואים עטיפה של האלבום, אבל למעשה את העניין הזה של דמות אישה שמופיעה במפורש בתוך שיר, הוא לא שר והוא לקח את זה, הוא העתיק את המושג ארץ ישראל הישנה מתוך שיר, לא שלו, כמה שנים קודם. נתן לכם רמזים, ארץ ישראל העבודה. והנשכחת. היפהפייה והנשכחת. והיא הושיטה את ידה. מה זה? מי כתב? מי כתבה? רחל. לא, לא משם. לא משם. ונשכחה, ותהיה ראשית את ידה.